שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב איגל זיגל סנק טוי ביטאי המלך. אנחנו ממשיכים ב... שבוע בבלייד. אתם יודעים מה? אני יודע איזה בלייד זה. אה? זה בעצם שניים. זה... העולים של וולט. לא בדיוק העולים של וולט, תלוי איזה גרסה אתם מסתכלים, אבל... כן, אז אני עדיין לא יודע מה הצבעים, חברים, אז זה יהיה על איתי לספר לנו תכף, ברגע שאני אצליח להיפטר מהאריזה הבלתי אפשרית בעליל הזאת. בלתי אפשרית, איך אתה מצליח? כן, כי יש לי סכין. אוקיי, בואו נוציא את הכל. אוקיי, אני חושב שזה רק אחד מהם בעצם, זה לא שניהם ביחד, זה אחד מהם, ואנחנו נקבל אחר כך את ה... אנחנו נוכל לחבר אולי... כן, כן, בטח הבלייד הבא יהיה המשך. אני די משוכנע. אוקיי. טוב, אז יאללה, בואו נפתח את החלק הזה, כך אל תציג לי. למה? אנחנו מדברים עכשיו על ה... בואו נראה מה הדיסק שלנו. דיסק מתכת מ... 12, טוב, זה כמו סכינים. אוקיי, דיסק קטן, לא כבד, אבל מאוד חודרני. אוקיי. אחר כך אנחנו מדברים על הדרייבר. תמיד, אני חושב שאני הכי מתרגש מהדרייברים תמיד. אני תמיד אוהב את הדרייברים שקשה להשיג, והדרייבר פה הוא, טוב, יש לנו אותו את האמת. זה הדרייבר של... מאוד קל לזהות. של... אצקליוס. נכון, בסטר אצקליוס, אם אני לא טועה. כן, ואז אנחנו מדברים פה על הסוורד, ככה זה נקרא, החרב. ו... הבלייד שלך זה אפולוס, אוקיי, זה השמש. וזה הפריים שלנו, וזה לא 5, 5, לא, איך הוא נקרא? לא, זה נקרא מטאור, אוקיי? והפעם הצבעים מתאימים, מעניין הם גם הבלייד יתאים, תנו לי רגע להרכיב את הפריים, אני עוד לא יודע, תכף איתי יציג לנו ונראה, תנו לי להציג, הופה, קליק, ואיתי! או, איזה יופי, כחול, מתאים בצבעים. הוא די כבד, הוא יפה יפה, נכון? הכחול הזה? יפה יפה. נראה לו יותר יפה מהמקורי, אנחנו תכף נבדוק את זה, אבל תראו. אה, הוא שמאלי, נכון. מה, שמאלי? כן, זה של זירת האינסוף הזאת, לא? לא, שמאלי זה ה... זה של זירת האינסוף. כן. אבל... כאילו, הכפולה. הנה, שנייה, הנה, יש לי אותם פה. הנה, אותו הבלייד בדיוק. רק שהוא על מגנט. יכול להיות שהם החליפו תפקידים, יכול להיות ש... הרי הקודם היה כחול, סגול כזה, יכול להיות שהבא יהיה זהב, זה יכול להיות נורא מעניין, נכון? אבל פה זה לא סגול. כן, יהיה לנו... כן, נו, זה כחול ינו לילה כזה. טוב, אנחנו לא יכולים לשגר אותו נגד עצמו, כי הדרייבר הזה לא בדיוק מאפשר לנו. אפשר, אבל... צריך להביא זירה, אנחנו לא נתעסק עם זה, כי הרזנו אותה כבר. אז אנחנו ניקח נגדו את הקודם, שהוא כבר עוקב משניים, זה מעונה הקודמת, שזה באמת של ההורים של וולט הפעם. אני צריך להיות על שמאל. אני על ימין. אז אתה גונב סיבולת? טוב, אחלה רעיון לקחת את הבלייד של העונה הקודמת. בואו נראה. זו פעם ראשונה נראה לי שהוא משתתף בקרב של גומן. כן. שלוש, שתיים, אחד. קלתי אותה. אבל הוא חזק. הוא לא חזק כמו שלי, כי שלי... כן. מה אמרת? הוא עדיין העיף אותי, יפה. השילוב של הכוחות של ההורים של וולט. יפה. טוב, 1-0 לא נגמר עדיין. שלוש, שתיים, אחד. קלתי אותה. טעות. אני קופץ. טעות. מה זה הקפיצות האלה? מגניב, אה? אולי אתה אין סלמנדר? לא, אני לא. אתה ראית שזה לא. היי, מה עם סיבולת? האם אני הולך לקחת אותך עכשיו? אני שמאלי. כי עכשיו אתה גונב לי קצת סיבולת וניצחת! יא, הלאה. איך אני גונב? ניצחת כי אנחנו בכיוונים מנוגדים, אנחנו קודמים אחד מהשני. אז חברים, זה אמרנו האפולוס, אוקיי? ובואו נסתכל על הצבעים. איתי, מה אתה אומר? את המקור. אתה על הכחול, נכון? אתה צודק, אני אבחר את הכחול, לא בגלל שבחרת את הזהב, אלא כי אני אוהב אותו יותר. חברים, תספרו לי בתגובות איזה מהבליידים אתם אוהבים יותר. את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלנו, שימו לנו. ביי. תירשמו לערוץ הבית המדען, לא רשומים. כאן אתכם מיגל מיגל סמט צ'ויז. ואיתי המלך. תודה שהייתם איתנו, וניפגש בסיקור הבא. ביי. מה יש מחר? עוד בייבלייד! מתי שתזכור לעשות את זה? זה בכוונה. ביי.